אחרי זה שירזי עכשיו. גזמילי, מצליח לעבור עד כאן וגם בועט. הכדור בפנים. הכדור בפנים. את שידורי החוץ, והשדר הוא יורם ארבל. הנה בצד שמאל שלנו קהל לא גדול של הפועל תל אביב, קהל מאמין שהולך עם הקבוצה הזו גם בימים קשים. קהל ססגוני ויפה של בני יהודה מקבל את השחקנים כאשר הם עולים למגרש. יש לנו גם איזשהו רימון עשן צהוב על המשטח, וזה, אני מבטיח לכם, לא יפגע בשמחה. עכשיו דרך העשן עולים גם שחקני הפועל תל אביב. מאמנה של הפועל תל אביב. שתי הקבוצות הזדקקו היום לכל הקמאות שאפשר להביא מן הבית, תרנגולים ודברים אחרים. לפתע, כאשר הסכנה ממשית והירידה נראית כמעט בלתי נמנעת, לפתע מתעורר את הפועל תל אביב לחיים. עכשיו לא מעלים יותר את הנוער למגרש ומגייסים את כל הכוחות כדי למנוע פרידה ראשונה בתולדות המועדון מן הליגה הלאומית. הבלם קובי סגל חוזר להרכב, כמו גם משה סיני, שהחמיץ את התבוסה הקשה בגביע נגד ביתה ירושלים. יהיה קשה לנצח היום את בני יהודה, שגם ספינתה אינה בטוחה עדיין לחוף מבטחים. הקבוצה הזו, שהייתה מועמדת בטוחה כמעט לירידה בפרק הראשון של העונה, לא יכולה להרשות לעצמה להשמיט הזדמנות כמו היום, להתבסס מעל הקו המאיים. ועם חלוצים מהירים כמו אייזנברג וחזי שירזי, יש לה גם כלים לעשות זאת. והיום, תגבורת חשובה. דוד גורדנה, מספר 9, חוזר לשחק. וזה חשוב. גם הגוזלים צריכים לאכול ולשתות. יום חם היום, אבל לאט לאט מתעננים כאן השמיים ומזג האוויר הופך להיות נעים לכדורגל. יורה שפיגל, מנהלה של בני יהודה, עשה כאן עבודה טובה מאוד, והמועדון רוצה בשירותיו גם לשנה הקרובה. בני יהודה יאלצו להחליף את החולצות שלהם. השופט פרוסט עומד על כך, הכתום והאדום קרובים מדי. לכך הפועל תל אביב תשחק באדום, בני יהודה בצהוב. פרוס שורק לפתיחה, בני יהודה בצהוב שחור, תתקוף שמאלה, גורדנה בהתקפה ראשונה, שולח ימינה אל חדד והכדור בחוץ.
הרשליקוביץ' עם כדור החוץ. ולנדאו, חדד בדף. הנה עכשיו שירזי. רוצה לעבור דרך השחקן, הגיע את יד שלו, השופט לא ראה ונותן להמשיך. עכשיו עבירה. עבירה של סגל. שחקני בני יהודה מסדרים ביתה למשה אלו. אייזנברג מספר 10 ברחבה, יחד איתו גם שירזי. וגורדנה בנבדל. השאר טליאס, כדור לעבר אייזנברג, מצליח לנגוח. גורדנה בחוץ. הנה משטרת ישראל עושה דברים אמיצים מאוד, אני לא הייתי נכנס לשדה הקוצים הזה. הזמיר לי כעת. גורדנה עולה אל הכדור וטליאס גבוה יותר. מתחיל להסתמן לחץ של בני יהודה. שוב בני יהודה מנסה בכדורי הגבעה לתוך הרחבה של טליאס. אייזנברג מניח לכדור וגורדנה לא מגיע. גורדנה עם הכדור. מה לדי הרמה. עכשיו המסירה ושוב טליאס יוצא לכדור קשה. אלו נוגח לעבר השאר. אין אף אחד שם וגורדנה מאחר וזוכה לקרן. זה היה מצב קשה מאוד להפועל תל אביב. ומשה אלו, אם היה מכוון את הכדור שלו אל השאר, יכול היה לכבוש. אלו איבט. ברגל שמאל. שירזי ליד השאר. כדור הזה לעבור. והרחקה של אלי כהן. עדיין בתוך הרחבה. ועכשיו הפועל תל אביב נחלצת מן הסכנה. סיני. קליל מאוד, אלגנטי, בהתקפה מתפרצת כמו שצריך, לחפש דרך לבעוט לשער, והכדור יוצא לקרן. שלושה שחקנים של הפועל תל אביב בהתקפה מתפרצת, שתופסת את בני יהודה לא כל כך מוכנה. היה לסיני שחקן פנוי בצד ימין, אבל הוא העדיף ללכת שמאלה ולבעוט לשער. רוני פרי קרא את המסירה הזו של שופון יפה מאוד, שאת הכדור לאלו. טוב מאוד להזמיר לי. שירזי נאבק על הכדור. אלו עכשיו נכנס לביתה והכדור שלו. קובי סגל מסתדר עכשיו את ההגנה יחד עם שוקרון. הכדור של אלו. ונגיחה של שירזי. טליאס ירד ממש בשבריר השנייה האחרון, והפועל תל אביב שוב נחלצת ממצב קשה, ויש כאן עבירה. הנה נוכל לראות שוב את הנגיחה הזו של שירזי, שכמעט כובש שער, ואחר כך באה פגיעה קשה מאוד ברוני פרי. נוכל לראות עכשיו גיל לנדאו. משקיעים את פרי אל הדשא. כדור סיני ולנדאו. שיקה לעבירה של פרי על סיני. זהו מקום אידיאלי למשה סיני שבועד ברגל שמאל. עובר, והכדור בידיים של הסייר. הפועל תל אביב מאבד את הזדמנות אדירה לכבוש שער לאחר 31 דקות. משה סיני הצליח לעקוף את החומה, והסייג מספיק לקום ולקלוט את הנגיחה של אלי כהן. כדור טוב לאלי כהן שמצטרף להתקפה, פעם ראשונה או שנייה במשחק.
הוא יפה, אלג'אנו. אלי כהן מגיע לנגיחה, ומחטישו. פעם שנייה במשחק, הראש של אלי כהן מגיע אל הכדור, והכדור לא מגיע לרשת. זה מהלך יפה מאוד. מסירה של אלי כהן, ז'אנו. והכדור הקופץ הזה מגיע לראש הנכון, ולא לשער. יו שפיגל, הקבוצה שלו ביתרון בשדה, אבל כבר פעמיים הייתה קרובה לספוג שער. כדור של תמיר בן חיים. מסירה יפה לשערבי. ואין שער. חזי שירזי מול שערו של יום טוב טליאס. גיא שערבי מכניס כדור יפה מאוד פנימה. מטר אחד מן העמוד. חדד נוגח. שערבי. שוב חדד. הפועל תל אביב מצליחה להרחיק. והנה השריקה לסיום המחצית. 0-0. משחק מוקשה, עצבני, הרבה עבירות. שתי הזדמנויות להפועל תל אביב. ושערים מים. ליהודה תתקוף עכשיו את השער שמימין. אין חילוף בינתיים בשתי הקבוצות. רפי שמואל עשה חימום, אבל עדיין אופר לא מכניס אותו. אחמד מוסה עם הכדור, שולח את לנדאו להתקפה הראשונה של הפועל תל אביב. הכדור זה מיועד לסיני. הלו, הרחיק. כדור לידר גורדנה. וטליאס יצא מצוין. המסירה של מוסה. אוזנטל קרא את זה והכדור שלו. אברמי לוי. טוב מאוד לרוזנטל. שירזי מחכה למסירה במרכז. ו... גורדן המחטיא. יור רוזנטל מקבל את הכדור טוב מאוד בצד ימין. ושולח כדור שהגנת הפועל תל אביב עם טליאס לא מצליחים להרחיק. אייזנברג פעם אחת, גורדנה פעם שנייה, החוצה. גורדנה עם הכדור, מסירה לרמי לוי. כדור חזי שירזי עכשיו. תזמילי, מצליח לעבור עד כאן וגם בועט. הכדור בפנים. הכדור בפנים. דני זמירלי. הקהל של בני יהודה יוצא מגדרו. זמירלי במלחמה קשה משתלט על הכדור ויורה אותו ממש לזווית. קשה לעצור כדור כזה, אולי בלתי אפשרי. חצי שעה בתוך המחצית השנייה, בני יהודה עולה ליתרון של 1-0. והכובש הוא דני זמירלי, שער שני העונה לשחקן הצעיר הזה. חזי שירזי וזמירלי במאבק על הכדור, הוא משקיע המון כוח, והבעיטה כמעט מן הדשא. תראו איפה הכדור הזה נכנס. אנחנו מנסים לבדוק איזה טענות יכולות להיות... לשחקני הפועל תל אביב, אולי טענה לעבירה של זמירלי. הכדור שלו הוא פשוט כל כך יפה, איך אפשר לפסול שער כזה? אייזנברג משלט על הכדור יפה. רוצה להגיע עד השער, יכול להגיע עד השער. וטליאס עוצר אותו. זהו זמירלי שוב. לא מגיע עד גיא שערבי. יהודה מתעללת עכשיו בפועל תל אביב, הכדור לגורדנה. חוץ. מוסה נגח. והנה השריקה.
1-0. שער של דני זמירלי. מוריד כנראה את הפועל תל אביב לליגה הארצית. שני מחזורים לסיום. בני יהודה בהפרש של 6 נקודות על הפועל תל אביב. וזהו כנראה סוף הדרך. בכל שבת, בכל משחק יש גיבור אחד. היום זהו דני זמירלי. הגיבור של בני יהודה. גילי, סיכום שלך למה שקרה. אני חושב שזה היום, היום הוא יום עצוב לכדורגל הישראלי, יום עצוב למשפחה האדומה. אני חושב שהשחקנים עשו את המקסימום, וזה לא הזמן לנתח את הסיבות שהביאו את האגודה לאן שהגיעה. גם ביום שכזה אנחנו השחקנים גאים להיות שייכים למשפחה האדומה, וגאים ללבוש את החולצה של הפועל תל אביב. אתה אמנת פעם שתשמע את הצעקות מהיציע ליגה א', ליגה א', בקריירה שלך? תראה, התהליך היה תהליך איתי, הכסיסה הייתה איתי, זה היה דבר שבהחלט צפוי. ניסינו למנוע את זה בכל מאודנו. אני חושב שעשינו את המקסימום, וזה היה מאוחר מדי. תראה, אנחנו מסתובבים קצת סביב הנקודה. לא יש מישהו שאשם במצב הזה, זה לא קרה סתם באגודה כל כך מפוארת כמו בהפועל תל אביב. האצבע, למי? אני חושב שהשיטה היא לא נכונה, והגיע הזמן שיקבעו קריטריונים. מי הם האנשים שיוכלו לנהל קבוצות כדורגל? אני חושב שהשחקנים לא ירדו ליגה, אלא הניהול הכושל. אבל ביום עצוב שכזה אני שוב אומר, לא רוצה להתייחס ואני לא רוצה להאשים אף אחד. פשוט אני רוצה לרוץ לחדר הלבשה ולהיות עם השחקנים, כמו שהייתי איתם ברגעים הגדולים, אני רוצה שנהיה מלוכדים יחד. ושוב אני חוזר, גם ביום כזה אני גאה להיות שייך למשפחה האדומה. השיטה, אומר גילי לנדר, אתה גם חלק מהשיטה. גם השחקנים חלק מהשיטה, כל המערכת היא חלק מהשיטה, וזה לא עכשיו בדקה, אני יכול לפרט את הסיבות שלדעתי, אני חושב שכל המערכת נכשלה. אבל לא עזרו לנו, אני אומר, מלמעלה, לא יכולנו להתמודד כולם ביחד, לא השחקנים ולא הנהלה שהלכה איתם לאורך כל הדרך. השנה, לא מי שלא סייע לנו כספית, למרות שאולי היה אפשר והיה דרך בזמן שהיה צריך לעשות את זה, ועכשיו זה כבר מאוחר מדי, לבכות חלב של משפח. צריך לקום מהקרשים, לרדת בכבוד לליגה נמוכה יותר. ולרוץ קדימה. אני חושב שגם הפועל תל אביב הורדה מהליגה בסופו של דבר. ההתאחדות לכדורגל עשתה לדעתי דבר עוול גדול מאוד לכדורגל הישראלי במשפט שחרצה את גורל הפועל תל אביב על שולחן הירוק ולא על קר הדשא. העונשים של 4 נקודות מינוס, 8 שחקנים ל-8 משחקים, זה בערך עוד 20 נקודות אם נתקר בחשבון. כל המתח סביב זה, סביב מצב כספי רעוע, הכל ביחד לא יכול להביא הצלחה לקבוצה בשנה כזאת.